תל אביב, ניו יורק, תודה שחזרתם אלינו, ועכשיו אנחנו ישר, כמו שהבטחנו, אלייך ענת באולפן ערוץ 10 בוול סטריט, אלייך מצטרף ארז אגמוני. כן, תודה רבה מור. אין ישר כמו בעצם לעשות סיבוב קצת דרך הפסקה לפרסומות, אבל כן, הגענו, נחתנו. אז אני שמחה מאוד לארח כאן באולפן את ארז אגמוני, וארז, כמה מילים עליך בעצם לפני שאנחנו נשמע קצת ממך. אז אתה מומחה גלובלי לשרשרות אספקה וללוגיסטיקה, אתה משקיע, אתה מוביל חדשנות עם למעלה מ-25 שנות ניסיון. היום אתה סמנכ"ל טרנספורמציה ארגונית בקובוט. אתה משקיע הון סיכון שמתמקד ברובוטיקה, בינה מלאכותית ואוטומציה, אבל לצד זה או כל זה, בהמשך לזה, שבמשך לא מעט שנים, עד לפני קצת פחות משנה, אם אני לא טועה, אתה היית מנהל החדשנות העולמי בתאגיד מרסק, שזו בעצם חברת הספנות השנייה בגודלה בעולם, אם אני לא טועה. קודם כל תודה רבה שאני פה, שהזמנת אותי. השנייה בגודלה מבחינת כמות קונטיינרים, הראשונה בגודלה מבחינת end-to-end של supply chain. טוב, בעיקר אני רואה שיש לך עדיין את הזהות הארגונית, זה חשוב. אין ברירה. אז בוא ארז, תכניס אותנו קצת לעולמות של הלוגיסטיקה. אתה יודע, רובנו, מתי אנחנו נתקלים בזה? אנחנו מכירים את זה כשאנחנו מזמינים, או כאן באמריקה באמזון, בישראל אלי אקספרס, לוחצים על לקנות ומקבלים את זה או תוך יומיים, או תוך חודש או זמן בלתי ידוע, אם אנחנו נמצאים בישראל. זה נראה פשוט, אבל זה מורכב התהליך הזה? ממה הוא מורכב? יש בכלל תמריץ בשוק לשילוח מהיר, לקיצור של הזמנים? מצוינת. בגדול התהליך מאוד מאוד מורכב. אנחנו מדברים על ספק, אנחנו מדברים על נמלים, אם זה שיפינג ליין, אם זה איירליין, כאילו חברות תעופה, חברות ספנות. יש לנו בדרך כל מיני מחסנים שעוברים, מסעיות. כל אחד תלוי בגורמים שלפניו ובגורמים שאחריו. אז בעיות ונפילות יכולות לגרום כל הזמן. אמזון עשו את זה שזה ייראה מאוד פשוט. הם באו מכיוון הטכנולוגיה, הם הביאו משהו שונה שמראה באי-קומרס, ב-B2C הפשוט, שזה דברים נהיו פשוטים יותר וסבירים יותר. כשאנחנו מדברים על שרשראות שהן ביזנס לביזנס, עסק לעסק, בעצם אנחנו מקבלים דברים הרבה יותר מורכבים, כי אנחנו מדברים על גדלים בסוגים שונים, בכמויות שונות, בניהול מאוד שבור או לאורך כל הדרך. שבור, אתה מתכוון מה? זו אותה חברה שעושה את זה מקצה לקצה, או שזה חברות נוספות? בדרך כלל זה מלא חברות. ומה קורה כשיש בלטם? אני לא יודעת, החוטים פתאום מרימים את הראש, או יש איזו שערה, קרחון, בעיה? רוב שרשראות האספקה היום מונעות מהרבה מאוד שחקנים. זה לא חברה אחת כל הדרך. חברות כמו מרסק, ויש עוד כמה כאלה, מסוגלות לעשות כל הדרך, אבל כמובן זה לא העיקר, זה בדרך כלל היוצא דופן. וגם כשזו חברה אחת גדולה עושה את זה, יש בתוכה הרבה מחלקות שונות, שכל אחת מהן כמעט כאילו היא חברה בפני עצמה, ולא תמיד התקשורת בין המחלקות עובדות כמו שהיינו רוצים לעשות את זה. זאת אומרת, אני בעצם באמצע ההפלגה, ואני נתקלת בבעיה, ואני צריכה נניח לשנות נתיב או משהו כזה. איזה בעיה זה יוצר בשרשרת ההספקה? למה כל כך קשה להתגבר על הדבר הזה? היום בכלל לא מדברים על שינוי הפלגה. מה שאמור להגיע, ככה זה יגיע, לאן שזה אמור היה מתוכנן, ומה שאמור לקרות בנמל יקרה עם דיליי. מביא אותנו לדוגמה מאוד מעניינת. לקחתי 1,000,000 משלוחים מסין לארצות הברית, עשיתי עליהם מחקר, והטרנזיט טיים, הזמן הספקה מהרגע שזה בנמל בסין עד למחסן בארצות הברית, הוא בין 30 יום ל-120 יום. בין 30 ל-120. בין 30 ל-120. יש לנו 90 יום של וריאציות פה, שכל זה נגרם בגלל ההנד-אובר מיד ליד, והבעיות שבדרך, שברגע שמשהו אחד גורם לבעיה, הבא בתור לא מנסה לתקן את זה, כי זה לא באחריותו. הוא בעצם, מה אתם רוצים? קיבלתי את זה עכשיו, אני עומד ב-KPI שלי, בזמנים שקיבלתי, ואני אעשה את מה שצריך. והבאתם לי את זה מאוחר, אז אני לא בטוח גם שאני אעשה את זה כמו שצריך. אז החברות היום בכלל הן מנסות לייעל ולשפר את הזמנים? כל הזמן, הן מנסות כל הזמן. כמובן שהן מנסות לשפר משהו אחר. כאילו, כשאני בישראל, מאוד קשה לי עם הסיפור הזה של אלי אקספרס, שתזמיני ותקבלי את זה אי שם מתישהו בעתיד. כן. זה רק לי קשה? לא, זה קשה לכולם. וכמובן שיש פה, זה מאוד מורכב עם המון כסף שנמצא בצד של ההזמנות. הזמנתי משלוחים, שילמתי על זה כסף,
ואני לא יכול למכור את זה, ואני לא יודע מתי אני יכול למכור את זה. אולי 120 יום מהיום, אולי 30 יום מהיום, אולי 90 יום מהיום. זה מאות מיליוני דולרים אנחנו מדברים עליהם, בכל חברה בנפרד. והיית אומר שזאת הבעיה העיקרית, או שהקצב עצמו זה הבעיה העיקרית? אז עכשיו, זה גורם לזה, זה נגרם מהבעיה העיקרית שאנחנו לא יודעים מתי זה. אני לא צריך את המשלוח שיגיע מהר. נכון, יש דברים מסוימים שאנחנו רוצים אותם מאוד מהר, הם פרש, הם פרישבול, הם דברים שמתקלים, הם דברים שמתקלקלים או מאוד יקרים, אנחנו רוצים אותם בטיסה, לא רוצים אותם בסירה. כל השאר, אנחנו רוצים שיגיע קבוע באותו זמן, פחות פלוס מינוס 3 ימים. לא צריך שזה יהיה 20 יום, גם לא צריך שזה יהיה 120 יום. תני לי את זה ב-50 יום פלוס מינוס 3, זה מצוין. אני יכול לנהל לפי זה תכנון מדויק, אני יכול בעצם לגרום לדברים לזוז בצורה מסוימת, ולהוריד את הכסף שמושקע בתוך הדברים האלה. עכשיו, קוביד נתן לנו די מכה להתעוררות, ומאז פיתחו המון חברות טכנולוגיה, בעיקר נראות איפה המשלוח נמצא היום. אז יש המון שינויים והמון שיפורים בתחום התוכנה של משלוחים. אני יודע להגיד בכל רגע נתון איפה זה נמצא, אני יכול לשים אפילו IoT device שיראה לי בדיוק איפה זה, אבל בסופו של דבר אנשים מזיזים את המשלוחים. יש מגע אדם שתלוי בכל הסיפור הזה. אז בואו באמת נדבר על האלמנט הזה, כי אנחנו פה מדווחים השכם והערב כל הזמן על מהפכת הבינה המלאכותית, שאנחנו אפילו ברמה האישית אנשים מרגישים שהדבר הזה כבר הגיע עד אליהם. איפה כל הנושא של אוטומציה או בינה מלאכותית או השילוב של שניהם בתחום הספנות? הוא בכלל משולב? הוא כבר ממש עכשיו פורץ? אנחנו נרגיש אותו? אז כמובן שיש שינויים, יש התפתחויות גם באוטומציה וגם בבינה המלאכותית. בבינה המלאכותית של בצורת התוכנה יש שינויים מדהימים, דברים קורים, ואני יכול להגיד שכבר התחילו להשתמש בבינה מלאכותית, לעזור בבקשות עזרה, איפה המשלוח שלי, ובמקום שמישהו יישב ויחפש, דברים מגיעים ממש מהר ומעדכנים אותך גם על דברים שלא עובדים כמו שצריך. אם את חברה גדולה ויש לך המון משלוחים, את לא רוצה ללכת לחפש אחד, אלא יש תוכנות היום שיודעות להגיד לך, אוקיי, זה הקונטיינרים שאת בבעיה, לכת תסתדרי איתם. אבל אין איזה חזון כללי של ניהול? יש חזון הרבה יותר גבוה לזה, שבעצם אנחנו משתמשים בבינה מלאכותית להשתלט ולנתב את העולם הפיזי. היות ואנחנו יכולים לחזות בעיות, או שאנחנו חוזים שזה עומד לקרות, או שדברים בעצם קורים מאותו רגע, ואנחנו מתחילים לשנות בעצם את השיטה שדברים עובדים, להביא את זה הרבה יותר מהר ולנתב את זה דרך הבינה המלאכותית. אוקיי, אז אני מבינה שהדברים האלה הם בדרך. אתה עונה לי בקשתך בטיפול. כן. אנא, תסתיידי בסבלנות ותעני לפי התור. אבל אני מבינה שאנחנו מדברים פה גם על בינה מלאכותית, גם על רובוטים, לא בהכרח אופטימוס, אלא קצת יותר דברים שהם טיפה יותר יעילים במחסנים. העתיד נראה מאוד מעניין, גם בראייה ממש שאלה בקצרה במשפט. כסטארט-אפ עכשיו בתחום, נכון? זה אחד הדברים שאתה עושה. מה הדבר שאתה בחרת להתמקד בו אחרי שאתה מכיר את כל העולם הזה מקצה לקצה, ובאמת במשפט? אז היות ו-humanoids או כל הרובוטים למיניהם, זה לא הדבר הנכון למחסנים ולמקומות. את התפעול של הידיים והבינה המלאכותית שהידיים ומניפולציות יכולות לעזור, אבל פשוט הרובוט הוא על גלגלים במקום על רגליים שהולכים. זה הכיוון, זה יכול לעבוד בהרבה מאוד וריאציות, זה יכול לעבוד בהרבה מקומות. אז בעצם אתה אומר רובוטים, בכל מה שקשור לשרשרות האספקה, מחסנים, היכולת בעצם לבצע מגוון של פעולות ולא פעולה אחת מונוטונית. בהחלט, כן. טוב, נשמע מאוד מעניין. ארז, פעם הבאה תבוא לכאן עם הרובוט. אני רוצה לראות אם הוא יכול למשל להחליף אותך, אותי בוודאי לא, אבל אולי אותך הוא יכול להחליף. אותי מזמן החליף. מזמן. אז זהו, אז תודה רבה שטרחת לבוא. ומור, אני מחזירה אלייך.